התקופה, ובכך להגדיל את אפקט הנזק. תווים הנותנים מענה נוסף בתחומי הלוגיסטיקה וההחזקה. דרג א', יעודו מתן סיוע מנהלתי לצקה וליחידות המשנה בגמר לחימה להבטחה. במקום השמה הצלב, נפלנו זיהו רקר ונקלטה. משימת ההספחה והטיוס מבוצעת. הירי מבוצע בכינון עקיף ומתבצע מסוללת דואר. 2-3, מגע, קרפל ודידה, מגע מיוחד 0-3-3. ירי טיל גיל. כעת נצפה בירי טיל גיל אל עבר הטנק הס... החלטה למנוע מהאויב להפעיל אש כנגד כוחותינו בעת חציית שטח נחות. לאחר שלב השימור יגיע שלב הסיום. ירי מג על גבי חצובה מאפשר ירי אש רצופה ומדויקת בחוליה של מקלע מג שני לוחמים. זהו כלי המופעל ברמה הגדודית. כלי זה יכול לסייע למפקדת הגדוד גם בהכוונת כוחות ומניעת גוץ. האטת קצב הלחימה. לאחר כיבוש הפעתים ישולבו הטנקים והגנאים לסיוע. בסופו של דבר, אם נרצה, ואנחנו חייבים בסיבוב הבא להכריע, להכריע מהר באופן כזה שבסופו של דבר אף אחד לא ישאל מי ניצח ומי יפסיד, וזה יהיה מאוד ברור. לכן אין תחליף למקצועיות. אבל מעבר לכל הדברים האלה, בסוף מה שיקבע זה רוח הלחימה. רוח הלחימה היא מאוד חשובה. המקצועיות ורוח הלחימה. לפי תפיסת עולמי, מי שלא מכין את האנשים שלו למלחמה, לא רשאי להוביל אותם. לצהל יש אמצעים מאוד מרשימים. חיזבאללה אין אמצעים כאלה. גם לא לחמאס, וגם לא לסורי. אבל בסוף החוכמה היא איך להפעיל אותם עם מנהיגות קרבית. ואני חושב שיש לכם את זה.